מה קרה? לא מרגיש טוב, לא מרגיש טוב, לא היה חודש שיש. מקווה לטוב, השם יעזור. מקווה. לא, בעזרת השם לא משהו, הכל בסדר, ברוך השם. לא שאלתי אותו, אבל דיבר איתי רגיל, ברוך השם. כן, כן, הכל בסדר, לפעמים... בעזרת השם, לא ייפקד מושבו, יחזור, יהיה בריא, וכולם יהיו בריאים ושלמים לעבודת השם יתברך. הנה, חזרו אלינו, ברוך השם, שכולם יהיו בריאים ושלמים תמיד, בעזרת השם. תודה רבה. טוב. נאו במסכת מגילה בעזרת השם. דף כף חט. כל השם בכוח. כף חט. דף כף חט במסכת מגילה. אנחנו לקראת סיום פרק ראשון בעזרת השם. שאר הפרקים הם קצרים מאוד. כל ענייני המגילה זה מה שאנחנו עכשיו למדנו. אחרי זה יש שם עניינים אחרים, אז באמת אנחנו נזדרז בזה, או שנזכה בעזרת השם שהימים האלה של י"ז בתמוז יהפכו להיות ששון ושמחה, כמו שאומר הנביא, יהפכו לששון ושמחה לבית ישראל כל הימים הקדושים האלה. אנחנו סיימנו בשיעור שעבר בדף כ"ח, ולפני שאני אמשיך נדבר בזה מעט, שיוסף הצדיק הגיע לאחים שלו, הגיעו אחים שלו אליו, הוא ניחם אותם ודיבר אל ליבם. צריך את זה? מה זה? אני לא צריך עוד, אתה צריך את זה להם? מה צריך עוד בסוף? יש לי, כן. אה, מישהו רוצה? אז צריך להביא את הספר ההוא מהבית כנסת. בסדר? למה? אני לא יודע בעל פה. עמוד א', הלוואי הייתי יודע בעל פה. הלוואי הייתי יודע בעל פה. מה שאני אומר עכשיו אני יודע בעל פה, אתה יכול להביא לו, אבל אם תבטיח לי ספר. דף כ"ח עמוד א', אז באו אחי יוסף אליו, ואמר להם דברים המתקבלים על הלב. ומה עשרה נרות לא יוכלו לכבות נר אחד, דאך נר אחד יכול לכבות עשרה נרות. יוסף הצדיק עודד אותם, אמר להם, אתם חשבתם עליי לרעה, אלוהים חשבה לטובה. אתם רק זירזתם את מה שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות אותי טוב, מה שהקדוש ברוך הוא הראה לי בחלום. לא עשיתם לי שום דבר רע. ואיפה ראינו את זה עוד? תראו מוריי ורבותיי, זה חידוש נפלא, נפלא מאוד, שווה הרבה, שווה הרבה. הוא אומר, למדנו בהפטרה, שהיה אחד, קראו אותו יפתח הגלעדי. ביזו אותו, זרקו אותו, השפילו אותו, אתה חורג. ובסוף הוא לא היה לו ברירה, הלך והתקבצו איתו אנשים. ואז כשהתחילה המלחמה, פחדו מהמלחמה, אמרו מי יעזור לנו, יפתח הגיע. ויפתח אומר להם, איך אתם לא מתביישים? איך אתם לא מתביישים? איך ביזיתם אותי? סילקתם אותי, עכשיו שאתם צריכים אותי, אתם באים? מה אומר להם יפתח? מה אומרים לו ליפתח? לכן באנו אליך. זה חומש במדבר? זה במדבר? מחילה. לכן אתה באנו, מה זה התשובה הזאת? מה זה התשובה הזאת? איזה תשובה הזאת? תודה רבה, מגילה. הנה, בוא נקרא. בוא נקרא, הנה. נקרא. ויפתח הגלעדי הגיבור חי, בן אישה זונה ולד גלעד תפתח, ותלד אשת גלעד לו בנים, ויגדלו בן האישה ויגרשו את יפתח, לא תנחל בבית אבין, ובן אישה אחרת אתה, ויברח יפתח מפני אחיו, והתלקטו אליו אנשים ריקים, ויהי מימים וילחמו בין העמון עם ישראל, ואז ילכו זקני גלעד לקחת את יפתח מארץ צוב, בוא תהיה איתנו לקצין. ויאמר יפתח לזקני גלעד, כמו שמשיח אומר, זקני גלעד הגיעו, הלא אתם שנאתם אותי. כי זה לא משנה, אחרי אחים שלו או לא אחים שלו, אתם כולכם הייתם שותפים בדבר הזה. אתם שנאתם אותי ותגרשוני מבית אבי, ומדוע באתם אליי עתה כאשר צר לכם? ויאמרו זקני גלעד אל יפתח, לכן עתה שבנו אליך. והלכת עמנו ונלחמת בבני עמון,
והיית לנו לראש לכל... מה זה לכן אתה באנו אליך? מה, מה? יש לו טענה קשה, טענו, תבקשו סליחה, תגידו באמת, היינו לא בסדר. חטאנו, אבינו, פשענו, עשינו לך רע, לא מגיע לנו שתעשה לנו טוב. הבאר הפרשה, הרב בידרמן שיהיה בריא, מביא חידוש נפלא בשם דומני החתם סופר. שומע החתם סופר, כמו ביוסף הצדיק, אתם חשבתם עליי לרעה, ואלוהים חשבה לטובה. אומרים לו הזקני גלעד, איך נהיית קצין, איך נהיית גדול, כי זרקו אותך. ואתה היית נרדף, נבזה ונשפל, והשם הרים אותך משמה. בגלל שזרקו אותך, הגעת לשמה. הם לא עשו לך באמת רעה. הם חשבו רעה, אבל הם עשו טובה, אלוהים... אלוהים חשבה טובה. לכן, אתה באנו אליך. אתה אומר, אתם זרקתם אותי, אתם ביזיתם אותי, מי זרק אותך? אמנם לא היינו בסדר כי ההתנהגות שלנו, כי חשבנו רע, אבל לא עשינו לך רע. כל הקצינות שלך הזה, שנהיית קצין, זה בזכותנו, זה אנחנו. מי הביא את יוסף להיות מושל על כל ארץ מצרים? בסופו של דבר זה אחים שלו. אדם מתכוון לעשות רע לחברו, רק מביא אותו למקום היותר טוב שיהיה לו. הוא גרם לזה. הוא יקבל עונש, לא שכר, למה? כי הוא חשב רע. אז הוא לא יכול לקבל איזה שכר. אבל זה מה שהם אומרים לו, לכן, אתה, באנו אליך. תסתכל טוב, איך נהיית קצין? נדפנו אותך, ואומר החידה הקדוש. והחידה, חידוש עוד יותר נפלא. חידוש עוד יותר נפלא. אומר החידה, שכתוב, אל תהי בז לכל אדם. למה? כי אין לך אדם שאין לו שעה. מה זה אל תהי בז לכל אדם שאין לו, אין לך אדם שאין לו שעה? אומר האחידה הקדוש, עכשיו נגיד מישהו בא אצלו איזה עובד, והוא דורך עליו, משפיל אותו, דורך עליו, הוא מתחתיו, הוא מסכן, הוא בזוי הבן אדם, והוא מרומם וחשוב, הוא רודף אותו, משפיל אותו, והוא נרדף. השם יתברך רואה אותו נרדף, הוא ישים אותו יום אחד המנהל של ההוא שרדף אותו. יום אחד הוא יצרך אותו. למה? כי רדפת אותו, השם יעשה את ההפוך. יום אחד הוא יבוא, ירדוף אותך. וזה מה שאומר המשנה, אומרת המשנה, אל תהי בז לכל אדם, כי בגלל שאתה תבוז לו, יהיה לו שעה. אתה תביא לו את השעה הזאת. אין לך אדם שאין לו שעה, והשעה הזאת תבוא בגלל שבזת לו, בגלל שתעלה אותו. יש, אבל זה אל תגידו בשמי, זה יש לי ידיד שלומד באיזה, לומד איזה קורס של עסקים. אז המרצה שם, לא חושב שמרצה דתי. אמר להם, תראו, לפעמים בעסקים אתם למעלה, והאיש השני נמצא מתחתיכם, ובקלות אתם יכולים לבוז לו ולדרוך עליו ולהשפיל אותו ולמעוך אותו לכל הכיוונים. עכשיו, הוא לא מכיר את המשנה, אל תהי בז לכל אדם שאין לו אדם, אין לך אדם שאין לו שעה. אז הוא אמר להם, יש כלל בעסקים שנקרא, אתם מכירים אנגלית קצת? אותיות באנגלית, מכירים? K-K-B-Y. זה כלל בעסקים. אז אמרו לו, מה זה? מה זה הראשי תיבות K-K-B-Y? אמר להם, כל כלב ביג'יום. כל כלב ביג'יום. יום אחד, הוא לא יודע, אל תהי בז לכל אדם, שאין לך אדם שאין לו שעה. אנחנו לומדים במשנה, אנחנו לומדים באחרי יוסף. לא, הוא לא יודע, אבל יום אחד, תיזהר. אתה מתנהג רע, חס ושלום, אז מה אם הוא מתחתיך? אז מה אם הוא מושפע לחשוב תחתיך? תיזהר. אם רעב שונחה, אכילהו לחם. בבוא היום תמצאנו, ככה מלמדים אותנו חזן. אל תבוז לו, אל תשפיל אותו. היום אדם נמצא במקום אחד, יום אחד יכול להיות שהוא יצטרך את אותו בן אדם. אל תריב איתו, אל תשפיל אותו. יום אחד אתה תצטרך אותו אולי באיזה עיתוי כלשהו, ואז אתה תומך חבן. הנה, אכלתי עכשיו להרגיח אותו, עכשיו אני לא מסוגל ללכת אליו. אל תהי בז לכל אדם. וזה מה שראינו פה. לכן אתה שבנו לך. וזה מה שאומר להם יוסף הצדיק. אתם לא חשבתם, חשבתם עליי לא טוב, אבל אלוהים אתם חושבים שאני יכול לעשות לכם משהו? אתם 10 לא הצלחתם עליי, רק הבאתם אותי למצב יותר טוב, 10. אז אני יכול לעשות לכם משהו? וזה אמונה פשוטה של אדם. אף אחד לא יכול לעשות לך שום דבר, הוא יכול לחשוב עליך רעה, אבל הוא יביא אותך למקום הכי טוב. השם יחשוב לטובה. תן לו לרדוף, רוצה לרדוף, שיהיה לו לבריאות, אתה יכול לתת לו בשיניים, יכול לכסח אותו.
אל תפחד, השם רק יישא שלך, יהיה לך טוב מזה. אותו גוי שהיה גר בשכנותו של יוסף מכיר שבת, חמור הזה מכר את כל הבית שלו בשביל שזה לא יגיע ליוסף יוסף מוכר שבת. מכר את כל הבית, כל הרעיתים, את הכל, הכל. בסוף הוא רק עזר לו לקבל את זה. איך היה מקבל את הריהוט, את הבית, את הבגדים? מה היה עושה עם הבגדים של אשתו? הכל בתוך הכובע שם את זה. והנה זה הגיע לו עד לפה, עד לפה הגיע לו, עד לדג הגיע לו. ומי עשה את זה? הוא עשה את זה. הוא עשה. פרעה רצה להרוג את מושיען של ישראל. בסוף מה עשה? הוא גידל אותו. הוא גידל אותו. גם שילם כסף. הוא שילם עליו בסוף. זה לא יעזור לאף אחד שום דבר. השם רוצה לתת גדולה למישהו, גם אם יילחמו בו עד השמיים. כל מי שנלחם בו, רק יוביל אותו לקבל את הדבר שהוא צריך לקבל. הוא נלחם בו שלא יקבל, לא יתקבל לחברה. לא רוצה אותו, אני מפחד שהוא גם יקבל. בסוף הוא נהיה יותר גדול ממנו. בסוף מקבלים אותו להיות מנהל שלו. למה? ככה השם יתברך רצה, אז לא יעזור לבן אדם שום דבר. ברור. והאלוהים יבקש את נרדף, אפילו שהוא רשע. והאלוהים יבקש את נרדף. רודפים אותו. אלוהים יבקש את נרדף, אפילו שהוא רשע, צדיק, רודף. רשע נרדף. והאלוהים יבקש את נרדף. שם רחמן, רואה אדם נרדף, מרחם עליו. אז מה עדיף להיות, הרודף או הנרדף? הנרדף עדיף להיות. שלא נדע, שלא נרדף. לא רוצים להירדף, אבל ודאי שלא רוצים לרדוף. בזמן השואה, אחד בכה לרב, איך אפשר להגיד אתה בחרתנו? איך אפשר להגיד אתה בחרתנו? איך אפשר להגיד אתה בחרתנו? תראה באיזה מצב אנחנו נמצא. אמר לו, עכשיו אפשר להגיד עוד יותר אתה בחרתנו. תראה אותם. אתה לא שמח שאתה יהודי, תראה איך הם נראים. תראה איך הם נראים, אלה שלא בחר בהם השם. עכשיו אתה לא שמח שהשם בחר בך? מלא. השם בחר בך, תראה איך השם, איך אתה זכית להיות עם קדוש, איך זכית להיות עם נקי. תראו כמה אנחנו עם צדיק. עם אחר היה הולך משמיד, גם אנחנו יכולים, צריכים לעשות דבר כזה, אבל איזה עם רחמן אנחנו, זה אתה בחרתנו. זה לא עזור שום דבר, אלוהים מבקש את נרדף, גם את עם ישראל, השם מבקש את זה, את כל מה שרודפים אותנו, השם מבקש את זה. בסוף, בסופו של דבר, המכה שיקבלו אומות העולם, זה יהיה מכה שאין לה, אין לנו הבנה בכלל איזה מכה הם יקבלו. אבל היה פה בתוכנו. אני ברכתי, לא תחשדו, ברכתי שם. אבל בתוכנו, לא, בתוכנים בהם. אז איך אתה תדבר? אם עכשיו מממנים להם 100 סנגורים, למחבלים האלה, באיזה מדינה זה קורה? בתוך תוכחה יש לך אנשים שנגדך, מה איך תעשה? תראה אפילו אנחנו לא אנשי פוליטיקה, אבל לא מעניין אותנו ראש הממשלה, באמת לא מעניין אותנו, מעניין אותנו השם יתברך, כי באמת ראינו בעין, ראינו בעיניים, שזה לא עוזר מראש הממשלה, זה לא עוזר. הנה יש לך ראש ממשלה שאמרו שיהיה טוב, איזה טוב. כן, אמרו ממשלת ימין וחרדים, זה הזמן הכי גרוע לימין ולחרדים. מה זה מראה? את ידו החזקה של השם יתברך, רק השם יתברך. אבל אני אומר משהו מעניין. כי תראה, זה קשור למה שאמרנו, מכילה. אני אומר משהו מעניין, כי באמת לא מעניין אותנו. אנחנו מעניין אותנו השם יתברך והתורה והמצוות, ודאי שלא חסידים של פוליטיקאי. איך אפשר להעריץ פוליטיקאי שלצערנו לא שומר תורה ומצוות? גם אם הוא מסורתי, אולי. אבל איך אפשר להריץ? השם מרחם, אסור אפילו לחשוב הערצה. איך כתוב שמה? מצרף לכסף וקור לזהב, איש כפי מעללו. אם אתה רוצה לראות מה השווי של היעלו, מה השווי של הזהב, תצרוף אותו, תראה את השווי שלו, תנקה אותו, תצרוף אותו, תראה מה... אם אתה רוצה, אומר רבנו יונה, לצרוף בן אדם, לראות מה הוא, תראה את מי הוא מעלל. אם הוא משבח את הפלוני, אלמוני, כנראה שבפנים הוא לא שלם בעבודת השם יתברך. איך אתה יכול לשבח? בן אדם שיכול לשבת במקומות של מאכלות אסורות, איך אתה יכול לשבח אותו? בן אדם שלא שומר את השבת הקדושה, שלא שומר את התורה הקדושה, איך אתה יכול לשבח אותו? לא משנה מה הוא. אבל תראו דבר פלא. כמה רודפים אותו? את האיש הזה? רודפים אותו... גוזרים עליו גזרות, מפילים אותו, אפילו שהוא לא, רק מעלים אותו יותר, הוא רק נהיה יותר,
הוא נרדף, והשם עוזר לו, כי הוא נרדף, כי רודפים אותו. לא יעזור שום דבר, אלוהים מבקש את נרדף, גם אם הוא לא בסדר. רודפים, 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 ואלוהים מבקש את נרדף. לכן צריך להיזהר, לא לרדוף אף אחד. לא לרדוף אף אחד. קיי קיי. כן, שם יעזור. שם יעזור. זה צריך לדעת הדבר הזה. זה שער ההקדמות. יאללה. בי-וואי. קיי-קיי-בי-וואי. אתמול פגשתי מישהו בביתר, הייתי באיזה שיעור, היה בחור בביתר. רציתי קצת לשמח אותו, שלא יתנמנם בשיעור. אז אמרתי לו, אתה יודע למה בביתר יש לכם A, P, נכון? ביתר A, ביתר B, ביתר C, ביתר D. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, אתם לא לומדים אנגלית, לפחות ארבע אותיות תדעו. A, B, C, D. לפחות זה תדעו. צריך לכם A, B, אולי תגדלו. איך הם, איף, זה וכולי. גם אני לא יודע הכל, מה נעשה? F, G, משהו נדע. טוב. אומרת הגמרא הקדושה, איזה כיף יש לנו התורה. איזה כיף יש לנו התורה, ברוך השם. איזה כיף יש לנו התורה, איזה זכינו יש לנו התורה הזאת. הלוואי נזכה תמיד. ללמוד בתורה הקדושה שלנו בשמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. אמר רב יהודה, אורה זו תורה, וכן הוא אומר כי נר מצווה ותורה אור. שמחה זה, זה הרבה יותר מנר, זה אור, זה מהיר לכולם. שמחה זה יום טוב, וכן הוא אומר ושמחת בחגיך, וששון זו מילה, וכן הוא אומר, ססה נוחי על אמרתך, ויקר, אלו תפילין, וכן הוא אומר, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממקה זה ליהודים הייתה אורה ושמחה, וססון, ויקר, אומר התרגום, מביא אותו הענף יוסף, מה זה ליהודים הייתה אורה ושמחה, אומר הענף יוסף, בתרגום כתוב, ליהודים היה רשות, לעסוק בתורה ולשמור שבת ומועדים ולגזור עולד ביניהם ולהניח תפילין על ידיהם ועל ראשיהם כי ימח שמו אמן באגרות כתב שיהיה אסור להם למול את בניהם זה לא כולם יודעים הוא גזר גם על המצוות אסור למול, אסור שבת, אסור יום טוב ואסור תפילין זה היה מרגיז אותו כי הוא היה יודע שהוא היה מפחד כי הגידו לו את מרדכי הוא היה מפחד מהתפילין וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממה כאלה תפילין שבראש אז הוא גזר על הארבעה דברים האלה ועכשיו שהתבטלה הגזרה אז היהודים הייתה בחזרה אורה וזה תורה ושמחה זה יום טוב וששון זה מילה ועיקר אלו תפילין למה כי חזר האפשרות כמו שאומר התרגום לקיים את כל המצוות האלה אתה יודע את התשובה, מה התשובה? מה אמרו, אלו תפילין? אלו תפילין? אלו תפילין שבראש, לא שעל הראש. תפילין צריכים להיות בראש. ואומות העולם לא מפחדים מאיתנו? לא? תראה מה קורה, לא מפחדים? אני אשאל אותך שאלה. תגיד לי, אם כל האומות, עכשיו תחשוב בתור גוי, מח שמם וזכרם, תהיה בריא אתה. כל האומות האלה מסביב, מה הם באמת מפחדים מאיתנו? מה הבעיה שלהם להתקיף ביחד? הם הרי תכננו את זה. שכשחמאס יתקוף מפה, הם יתקיפו משם בכמויות, וכולם יצאו מכל הכמויות מאחורי שלהם. מי מונע? מי מונע את ימח שמם אלה שמסביבנו לא לצאת לשכונות שלנו? מי מונע אותם? השם יתברך, ויראו כל עמי הארץ, שם השם נקרא עליך ויראו מכה ומפחד. כמה פיגועים, הוא בא לפגע והוא פחד, פתאום מתבטל הגזרה הזאת, אין לך מושג אפילו כמה. אתה לא יודע. כמה פעמים הוא יושב בבית ונבהל, הוא לא יכול יותר, הוא מפחד. יש להם פחד מתפילין, מה קרה לך? אפילו נאצים ימח שמם, שהיו רואים, היו כאלה שכבר היו קלי, קליפה קשה מאוד, אז התבטלו גם עם זה. אבל היה להם פחד, ואתה רוצה שאני אגיד לך משהו יותר מפחיד מזה? אני אגיד לך משהו יותר מפחיד מזה. כשאנחנו נפחד מתפילין שבראש, הם מפחדו מהתפילין שלנו. הכל מתחיל אצלנו. כשאתה תראה מישהו עם תפילין, ולא תהיה מסוגל לצעוק עליו, כי הוא עם תפילין שבראש לא אתה, כן? אבל היום, נכון, בן אדם יראה מישהו עם תפילין, למה מי אתה יכול להגיד לו למה? איך אתה לא מפחד? הוא עם תפילין שבראש. איך אתה יכול לעשות לו לפרצות? אתה יכול לדבר איתו ככה, איך אתה יכול לצעוק עליו? איך אתה יכול לחשוב על המחשבות? הוא עם תפילין שבראש. אם אנחנו נתחזק בדבר הזה,
ונדע להעריך את התפילין שלנו. אז אתה, אז הם יפחדו גם כן, זה ככה, זה הכל מתחיל ככה. כתוב בגמרא שמי שמקלל את חברו ליד תלמיד חכם נקרא אפיקורוס, אין לו כבוד התורה. זה נקרא אפיקורס, אפיקורוס, נקרא אפיקורוס. איך הוא אומר, איך הוא מבזה אותו ליד תלמיד חכם. גם זה יש היום, מבזה ליד תלמיד חכם. אוי ואבוי אם הרב ידבר משהו. הרב אל תדבר, לא רוצה לכעוס גם עליך, אני מכבד אותך, אל תדבר. תעשה טובה, אל תדבר. אל תדבר, תעשה טובה, אל תדבר. כן, היום רבנים זה מסכנים. אסור להם להגיד שום דבר, אם הם יגידו יכעסו עליהם. אתה יודע, אמרתי לאיזה מקום. יש אנשים מתחזקים, הם שומעים, הם באים רק לשמוע. הם אומרים, מה, תגיד, אני רוצה לשמוע, רוצה להשתנות. מה זה באמת עשה לך רב? עשה לך רב זה שתגיד לרב מי אמיץ ככה, הלוואי מי אמיץ עם ככה. לך לרב, איזה שאתה רוצה. לך אליו ותגיד לו, הרב, אני רוצה לקבל אותך דעת תורה שלי, מה שתאמר אני עושה. אני אשאל אותך לאיזה חינוך לחנך את הילדים, אשאל אותך כמה שעות אני אלמד ביום, כמה שעות אני אעבוד ביום, איך אני אצעד לדרך של עבודת השם. מי אמיץ לעשות דבר כזה? זה נקרא לעשות לך רב. ואז זה כתוב במשנה באבות. המהלך בדרך יחידי, הרי זה מתחייב בנפשו. אומרים המפרשים, מה זה מתהלך בדרך יחידי? הולך בעולם הזה בלי רב. תהלך בדרך יחידי. מביא את זה בספר של אבות של הרב מוצפי, אולי בשם מדרש שמואל. אבל זה מתהלך בדרך יחידי. אני הולך לבד, ויש אחד שאומר, אני שואל דעת תורה. ואז הוא עושה איזה משהו, לך תשאל את הרב. לא כל דבר צריך להטריד את הרב. איזה מתוק. איך הוא דואג לרב שלא להפריע לו, לחתונות שלו הוא מטריח אותו לבוא עד נהריה, לכל הסמכות שלו הוא מטריח, אבל פה מסכן הרב, לא לשאול אותו את השאלה. לא, זה פשוט אבל שככה הלכה, למה צריך, מה אני מטור? זה פשוט לך, לך תשאל אותו, מפחד לשאול אותו, אז הוא מחליט מתי לשאול אותו, מתי לשאול אותו, זה לא ללכת בדרך יחידית. טוב, אומרת הגמרא, נמשיך. ותנא רבי אליעזר הגדול אומר, הוא לתפילין שבראש, ואת פרשן דתא, ואת דלפון, עשרת בני המן. אמר רבי עדה דמיניאפו, עשרת בני אמן ועשרת, ועשרת, צריך לממרינו בנשימה אחת. לכן שאלו פעם, למה לא כתבו את כל ה-210 בני אמן? אמר לחזון איש, כי החזן היה נחנק. יגיד אותם בנשימה אחת, 210. לא בנשימה אחת, וגם הרי שיעורים. שלא יחנק. צריך להגיד בנשימה אחת. לא יודע, אז אתה תגיד. מה הייתה, מה? מהם היו צדקים. מה? העובדה שאיך בבני בניו היו לומדים בבני בניו. כן, כן. אלה הצדיקים שבהם. בר שילת, רבי יעקב בר שילת, כן. הוא היה מבני בניו של המן. היה אמורה. נכון. אומרת הגמרא, צריך לממרינו בנשימה אחת. מיתם הדיקולו בעד העדדה, נפקה נשמתיו. זה היה נס גדול. שברגע אחד... ברגע אחד, כי היה צריך, הרי היה תלו אחד אחד. התחילו מלמעלה, ירדו, ירדו, היה צריך למות, לא, לא מתו. פה, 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 מפרפרים, פרפרים, ובשנייה אחת מתו כולם, כל הקלי, זה היה 10 קליפות קשות מאוד. זה לא מה שאנחנו קוראים, עשרת בני אמן, אתה מדמיין איזה אמנים קטנים כאלה, חמודים וזה, איזה כיף תלו גם את הבנים שלו, אתה מדמיין איזה מישהו בעזה. זה לא ככה, הם היו קליפות קשות מאוד מאוד רוחניות. שברגע שהם הסתלקו בנשימה אחת, היה ישועה גדולה לעם ישראל רוחנית. השתבח שמו, אמר רבי יוחנן, וו, דווי זאתה, נכון אומרים, וי זאתה, צריך לממתך בזקיפה כמורדיה דלברות. מה זה מורדיה? מה זה מורדיה דלברות? זה היה קרש כזה של הספינה. מה היו עושים איתה? אז הבן יהוידע מביא, שזה היה קרש ארוך מאוד, והיה לו מידות. היה מחולק, נגיד, קרש של 20 מטר, 50, לא, הקרש של הספינה, לא העץ של המן. קרש הספינה. שהיו עושים קרש הספינה. היה מחולק למידות, ואז כשהם היו מביאים את הספינה, היו רוצים לבדוק כמה יש להם לקרקעית של הים, כי היה סלעים, ואז היו מורידים אותו ורואים לפי המידה שהיה עליו כמה זה. הוא אומר, ולכן העץ הזה, הוו הזה, עושים אותו ככה, למה? לרמז שגם העץ של החמישים אמה, חילקו אותו, שיהיו ככה תלויים יפה, שווה בשווה, ככה. למה? כל העץ, כן, תלוי. כן, אחד מתחת לשני, אחד מתחת לשני, ככה. אומרת הגמרא, דכולהו בחד הזקיפה יזדקיפו. יאללה, הוא עשה לא רק לעצמו, אלא גם לבנים שלו. די.
אחד מתחת לשני. אבא רבי חנינא בר פפא, דרש רבי שילה איש כפר תמרתא. כל השירות כולן, הנה עכשיו קראנו שירה בפרשה שלנו בחוקת, נכון? שנכתבות הריח על גבי לבנה, ולבנה על גבי הריח. מה זה הריח על גבי לבנה ולבנה על גבי הריח? כתוב ומתחת ריק, כתוב ומתחת ריק. כמו שירת הים. חוץ משירה זו של בני המן ומלכי כנען, שיהיה הריח על גבי הריח, כתב מעל כתב, ולבנה זה הריק על גבי לבנה. או מיתמה, כדי שלא תהיה תקומה למפלתן של ישראל, לא רוצים להשאיר מקום תחתיהם, אומר רש"י, שלא יהיה להם מקום להרחיב צעדים תחתיו. אומרת הגמרא, ויאמר המלך לאסתר המלכה. מה? נכון, אבל אין, לא, מתחת לכתוב אין ריק. יש כתוב, יש ריק, ויש מצד שמאל כתוב. נכון? אבל בשירת הים יש לך כתוב ומתחת ריק. כתוב ומתחת ריק, מימין ומשמאל. תראו בתיקון קוראים. איך? איך כתוב באזינו? צריך להיזכר. יש פה תיקון קוראים? הנה יש שם, זה יכול להיות שזה תיקון קוראים או טור, מה זה שם? בוא נראה מה אומר זה, הנה. אומר המהרש"א, תראה משהו. עיין במרדכי וברן בזה בשם רבנו תם, ושירת האזינו נמי קני, גם קני, ככה, כתב על גבי כתב, מרשה, שלא תהיה תקומה. אתה רואה מרשה? קצת שמאל? עיין במרדכי וברן בזה בשם רבנו תם, ושירת האזינו נמי קני, שיש בה גם הפלטן, בכתיב מראש פרעות אויב ודם עבדיו יקרום. לכן גם כן כתבו אותה כמו זה. זה השאלה שלך. אומרת הגמרא. ויאמר המלך לאסתר המלכה, בשושן הבירה הרגו היהודים. הוא מדבר בכעס. שושן הבירה הרגו היהודים. ואז פתאום הוא שואל אותה, מה שאלתך אסתר המלכה? רגע, התחלת בעצבים, פתאום אתה מדבר יפה. מכילה, רבי יוסף, ממש מכילה. אתה תלמיד חכם. אני מבקש ממך רק בשביל השיעור. מכילה אלף פעמים. לא, אתה מלא וגדוש, מלא. כולם היו עמלקים. כן, אבל כולם היו עמלקים. אבל הם אומרים, זה לא יפה. הנה, רבותיי. הנה, זה כולם מכירים, רק שנזכר. שירת הים, יש לנו כתב רווח, כתב רווח. זה הריח על גבי לבנה, כי כתוב למעלה ולמטה ריק. כתוב פה למטה ריק. יש לך זה. בצד שני, באזינו, כמו שאמרת, הנה, בסרט בני אמן. אין לך כאילו כתב ומתחת לזה ריק. כתוב ריק וכתוב. שלא יהיה להם מרווח. ובאזינו זה כמו שאמרת, כמו שאמרת, זה כמו, לא כמו שירת הים, אלא כמו השירה הזאת. גם השבת קראנו שירה, איזה שירה זה רבי יוסי? אני באר, שם עם ישראל ראה ניסים גדולים, את כל ה... קשה לתאר מה שהם ראו בתוך המים. שם כל המעיכות של מה שהיה להם, וזה הרבה פעמים אתה רואה ניסים ונפלאות, מה שהשם יתברך עוזר לישראל, שעם ישראל אפילו לא יודעים. שם הם התחברו להם, עם ישראל היו אמורים לעבור בתוך הנחל, והיה מעל הנחל, היה שני קבוצות ערים, אחד עם בליטות כאלה ואחד עם שקעים. השם יתברך הצמיד אותם אחד לשני, והם כולם נמעכו, השתבח שמו לעד. איזה האזינו. הריח על גבי הריח ולבנה על גבי לבנה, לא כמו שירת הים, מחמת גם שלא תהיה להם תקומה. אה? לא שומע? נכון, 16 שירות.
טוב, צריך לעמוד על זה, על השירות, באמת. למה החליטו לעשות ככה ולעשות ככה? למה באמת רק כאן, הגמרא אומרת שלא תהיה תקומה למפלתן של רשעים? ומה? ובשירת הים, מה? מה אתה מסביר בשירת הים? לא, אז למה עשו שם רווח? הגמרא פה אומרת שבשירה הזו ומלכי כנען זה יריח על גבי הריח ולבנה על גבי לבנה, שלא תהיה תקומה למפתן של רשעים, לא להשאיר להם רווח, אבל באז השיר כן השארנו רווח. למה? למה? כי נמחקו כולם. ככה צריך לומר, נמחקו כולם. אז אמר רבי אבאו, מלמד שבא מלאך וסתרו על פיו. הוא התחיל לדבר לו יפה, ישר במלאך וסתר אותו על הפה שלו, שלא יוכל לפתוח את הפה שלו. על חשורוש. חשורוש התחיל לדבר בכעס לאסתר, בא מלאך, נתן לו איזה מכה על הפה שלו, שלא יוכל לפתוח את הפה שלו לרע. זה גם במלאך, והיכה אותו, כן. כן, רק שם מביאים המפרשים, שלמה סתר לו? אמר לו, אתה מדבר על דוד המלך שהשירה שלך כמו השירה שלו? דוד המלך דיבר אחרי מכות. צרה ויגון נמצאו בשם השם יקרא. בוא תקבל סתירה, נראה אותך שר אחרי זה. כן. בוא נראה. כל השירות כולם מכתבות הריח על גבי לבנה. פירוש. אומר רבן יהודע, שירת הים ושירת דבורה. מה זה כל השירות? שירת הים ושירת דבורה. אומר הרב, והרי שירת דוד, אריח על גבי אריח ולבנה על גבי לבנה. אז אומר רבן יהודע, למה זה ככה? כי גם שמה דואג והחיתופל לא היה להם תקומה, שנתרדו מעולם הזה ובעולם הבא. לכן נכתבה אריח על גבי אריח, כל מקום ש... לא היה תקומה, לא היה צריך. הנה. אומר הבן יהודע, יש להבין סתירה מורה על מניעת דבר, וכאן מה מנע ממנו? אז אומר הרב, הוא רצה לומר, והבית 500 איש בלשון כעס, לא די שהרגו, אלא גם איבדו את גופם בניבול וגם את ממונם, ובא מלאך וסתרו על פיו והוציא דברים אלו בניחותה וברצון, שאינו מתכעס, אלא אדרבה, ולהגיד, הרגו! פתאום הוא אומר, 500 איש, איזה יופי! מה, רוצה עוד? פתאום ככה, רוצה עוד? ככה השם יתברך, בעזרת השם, ייתן לביידן איזה אחד כזאת גם כן, תן לו גם איזה אחד, ואז הוא יבוא לכעוס על ישראל, להגיד, ככה אתם זורקים הפצצות שלי? יופי! תזרקו עוד, אני אביא לכם עוד מלא! ככה ייתן לו השם יתברך איזה מכה אחת כזאת, זה בסדר, מגיע לו. אחד כזה, אפילו שהוא ממשל, למה? אנחנו צריך להכיר טובה, הם עושים גם דברים טובים. אבל לא מכה לעשות לו רע. מכה להעיר אותו, מסכן, אולי צריך להתעורר קצת. עכשיו זה מכה אחת, ואז הוא לא יכעס על עם ישראל, רק יגיד דברים טובים. יאללה, אומרת הגמרא. אמר, ובבואה לפני המלך אמר עם הספר, אמרה מבעי אליהם, מה זה אמר? אמרה. אמר רבי יוחנן, אמרה לו. יאמר בפה מה שכתוב בספר, דברי שלום ואמת, אמר רבי תנחום ואמר אלה אמר רבי אסי, מלמד שצריכה המגילה סרטוט כאמיתה של תורה. צריך לעשות לה סרטוט כמו ספר תורה עצמו שעושים לו סרטוט, מהלכה למשה מסיני, גם את זה צריכה סרטוט. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה. מאמר אסתר אין דברי הצומות וזעקתם לא. למה אתה אומר רק מאמר אסתר קיים? אמר רבי יוחנן, דברי הצומות וזעקתם, ומאמר אסתר, קיים דברי הפורים האלה, כך סמוכים המקראות אחד לשני. כי מרדכי היהודי, משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים ורצוי לרוב אחיו. למה לרוב אחיו? למה לא לכל אחיו? מה קרה? מלמד שפרשו ממנו מקצת סנהדרין. למה? איך? איך הפסקת ללמוד? איך עזבת את הכולל בשביל להיות שר? משנה למלך. משנה למלך אחשוורוש.
אבל מה, אבל הלכתי להציל נפשות. אתה יודע כמה נפשות אני יכול להציל עכשיו שמה? לכן ואמר רב יוסף, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. שעוסק בתורה יותר מהצלת נפשות. רגע, בחי בהם, מה? אתה לא קורא מה שכתוב בתורה? בחי בהם, ולא ימות. טוב אתה שואל. אז איך אתה? טוב אתה שואל. אז שאל אותו גם אתה. עריף שואל את זה. עריף על עין יעקב שואל את זה. נו, מה? חכה, מה? אמרתי? אתה מתפרץ, רגע. כי אתה אומר... אתה חושב, אנחנו... אני קודם כל לא אמרתי כלום, רק קראתי. ואתה מתפרץ. אתה חושב, אנחנו באמצע דיון... אתה חושב שאנחנו באמצע דיון... שאנחנו באמצע דיון בכנסת על המלחמה. אנחנו עכשיו לומדים התורה, להבין אותו צריך הלאה. אומרת הגמרא, ואמר רב יוסף, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. דהילו מעיקר הכחשיב למרדכי בתר ארבעה, ולבסוף בתר חמישה, מעיקר הכתיב אשר באו עם זרובבל. ישוע, נחמיה, שריה, רעליה, מרדכי בלשן. אחרי ארבעה הוא היה מקום חמש ברשימת הצדיקים. ולבסוף כתיב הבאים זרובבל, ישוע, נחמיה, עזריה, רעמיה, נחמני, מרדכי בלשן. שמו אותו בסוף אחרי חמישה. למה? כי נעשת השר ירד מחשיבותו אצל חכמים. אומר הריב, וקשה, המבטלים תפילה לצורכי רבים, וכל שכן להצלת נפשות. ותלמוד תורה נדחה מפני תפילה. זה איך אתה אומר גדול תלמוד תורה מהצלת נפשות? ויש לומר דענמי לתלמוד תורה דיחיד, אבל דרבים אינו נדחה, ומרדכי היה עוסק ללמד את בני ישראל תורה. ולכך גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. אבל יש פירוש פשוט. אנחנו אומרים בבוקר, אלו דברים שאין להם שהוא הפאה והבקורים, נכון? אוכל פירותיהם בעולם הזה, כן, כן, איזה מצוות יש שם, כיבוד אביהם, הכל. ומה אומרים בסוף, ומי כנגד כולם? תלמוד תורה כנגד כולם. אז עכשיו נגיד כולנו יושבים פה, ויש עכשיו, השם ישמור שלא נצטרך, אומרים שיש בחוץ מישהו בסכנה גדולה. יצאת והצלת לו את החיים, ואחרי זה הוא התחתן ונולדו לו ילדים, וילד שלו אחד היה הרב הראשי, ילד שלו השני שלו היה אב בדין של תל אביב, והשלישי היה ראש ישיבת מיר, והרביעי היה ראש ישיבת פורת יוסף, הכל, והוא נשאר ללמוד ככה, ואחרי... התשובה ותלמוד תורה כנגד כולם. זה שנשאר ללמוד, שכר שלו יותר גדול מהשני. היה חייב לצאת, חייב לצאת! אם לא היה יוצא, היה נקרא רוצח, הוא והתורה שלו. מי שלומד תורה ולא עושה את מה שצריך לעשות המצוות, הוא רשע. בשביל מה אתה לומד תורה אם לא בשביל לקיים? יערה, אישה טובה עד בנהר, צריך להציל אותך. עשית שוטה, נגיד, לא, זה לא מתאים לי, אני צדיק. בוא נחפש איזו אישה שתציל אותה, בינתיים הקריש אכל אותה. זה רשע מרושע. אז אם הוא לא יצא להציל נפשות, זה רשע. יש נפשות. מה? תלמוד תורה גבל כולם עוזר. אתה אומר שכם, אתה אומר הפוכו. זה מה שאומר, אתה אומר דבר היפוכו, אז תחזור. חייב לצאת. אבל מה יותר גדול? מי ש... מה... מי שעסק בתורה. למה שאני לא הולך? כי אתה לא עושה מה שיותר טוב בשבילך, אתה עושה מה שבורא עולם ציווה. עכשיו אני יודע שאם אני נלמד תורה, השכר שלי יותר גדול. נכון, אני חייב לצאת, וזה מה שהייתי צריך לעשות, ואם לא הייתי יוצא, הייתי מקבל עונש. אבל תיקח את הצלת נפשות הזאת מול לימוד תורה, לימוד תורה יותר גדול ממנה. רק שהייתי חייב לעשות את זה. תלמוד תורה גם יותר גדול מכיבוד אביהם. אתה אומר, ותלמוד תורה כנגד כולם. אבל מי שיגיד לאבא שלו, אני לומד, לא רוצה להביא לך כוס שתייה, הוא רשע. הוא לא מקיים את התורה, הוא לובד אלוהים אחרים. הוא חייב ללכת לאבא שלו לשרת אותו. גם אם אבא שלו, רגע, גם אם אבא שלו צריך אותו 10 שעות, והוא לא ילמד עכשיו דקה אחת ביום, הוא חייב ללכת לשרת את אבא שלו. לך תחזור, לך תחזור, לך תחזור. ואבא שלו אומר לו, איזה חמור אתה, אתה לא זז, לוקח לך שעה, שתוק. לך, שיבזה אותך, לך, תעשה, תלך, תפסיד, תלך, תזה. אבל אני רוצה ללמוד תורה, אל תלמד תורה. לא, גם זה חייב ללכת, רגע, גם זה חייב לאבא שלו. רגע, אבל אתה מסכים איתי גם כיבוד הורים, חייב, את לולב, לא דוחה, תלמוד תורה דוחה לולב, חייב לנענע לולב, חייב ללכת לקבל תביב, חייב לקיים את כל המצוות. פיקוח נפש ברור. אם הוא לומד ולא ילך להציל נפשות, הוא נקרא רוצח, הוא לא נקרא לומד תורה. רק במעלת לימוד התורה, לימוד התורה יותר גדול מזה. אין ברירה. אני אביא לך דוגמה. אחד יושב במודיעין. הוא איש שבק.
הוא מקבל אותות כל הזמן, מה שקורה בעולם מקבל אותות כל הזמן. הוא נמצא. יש הצלת נפשות בחוץ והוא במקרה רופא. הוא חייב להציל. הוא אומר למישהו, שמע, תהיה פה אתה במודיעין, תהיה פה אתה במודיעין, יש עוד אנשים, הולך להציל נפשות. מי יותר במעלה? מי יותר? הוא היה חייב לעשות את זה. אבל בשעה הזאת הוא הציל נפשות, הוא עבד במודיעין והציל מיליונים. במודיעין הזה, בתפקיד הבכיר הזה שהוא ישב. הוא המעלה שלו יותר גדולה. נכון, הצלת נפשות. אבל הוא הציל את העולם. זה לימוד תורה. לימוד תורה אתה מציל את העולם. וכשם יתברך אומר לך, זה לא דומה למודיעין. כשאתה עוסק בתורה, אתה עוסק בדבר הכי גבוה בעולם. אתה מציל את העולם כולו, אתה נוגע בלב ליבו של היהדות. הכל, הכל הכי גדול. אין, כנגד כולם ממש. אבל אני אומר לך, אתה צריך לקיים מצווה שלא יכולה לעשות על ידי אחרים, אתה יוצא בחוץ. אתה מפסיק להתעסק בדבר הכי גדול, כי אני ציוויתי אותך. אבל זה לא אומר, זה לא אומר שעכשיו הצלת נפשות הזה יותר גדול מתלמוד תורה. זה לא יותר גדול, אבל היית חייב לעשות את זה אפילו שזה לא יותר גדול. כי השם הכריח אותך לעשות את זה. הוא אומר לך נכון, עכשיו התלמוד תורה הוא יותר גדול מזה. אבל אתה חייב לעשות את זה אפילו שזה לא הגדול הזה. אתה מבין מה אני אומר? כמו בן אדם עכשיו באמצע להדפיס דולרים. יש לו 10 דקות להדפיס דולרים. הוא מדפיס עכשיו מיליונים, מיליונים של דולרים. הוא בשבילו זה הדבר הכי גדול בעולם. הוא הולך להציל עכשיו מישהו. הוא חייב להציל אותו, חייב לעשות את זה, אבל פה הוא מתעסק עם מיליונים, ופה הלך להציל, אנחנו, אצלנו באמת זה לא ככה. להציל נפש זה שווה הרבה יותר מכל המיליונים. אז המשל לא טוב. אבל תלמוד תורה, גם שהוא שווה את הכל, וגם שהוא מעל הכל, אף על פי כן אדם צריך לעשות בשביל קיים מצווה. אני אומר לא רק הצלת נפשות, גם כיבוד אביהם. גם כיבוד אביהם. עכשיו אבא שלו צריך, אמא שלו צריכה אותו. אבא שלו צריך אותו, וזה קשה, אבל הוא חייב לעשות את זה. אם יש מישהו אחר, כך ציווה אותו, השם יתברך. אם יש מישהו אחר, ואבא שלו לא רוצה דווקא אותו, אבל אם הוא שולח לאבא שלו מישהו, אבא שלו אומר, אני רוצה אותך. אני רוצה אותך. ישלח לו פיליפיני? שייתן לפיליפיני ללמוד. אתה יכול לתת לו פיליפיני, אבל... כן, ודאי. אתה יכול ללמוד גם בדרך לאבא. היה אחד הגיע לרב מבריסק, לרב חיים מבריסק. אמר לו, תגיד לי, כיבוד אביהם, אני צריך מהכסף שלי או מהכסף של אבא? אז באמת אם יש לאבא כסף, מהכסף של אבא. אז הוא אמר לו, תשמע, זה לא הכוונה שלא ייתן לאבא שלו. אם אבא שלו צריך, הוא ייתן לו את הנשמה שלו גם. והוא לא עושה טובה, זה חיוב לעשות את זה, זה חובה. אבל הכוונה, כשאבא נגיד עשיר ויש לו, הוא אומר לו, זה מצווה שלך כיבוד אביהם, תקנה לי, תעשה לי וזה. נכון, זה מצווה שלי, אבל אבא צריך לשלם. זה ככה הלכה. אז הוא אומר לרב מבריסק, אבא שלי גר מרחק גדול מאוד, הנסיעה עולה לי 100 שקל, והוא לא משלם לי, אז אני לא חייב ללכת. אמר לו הרב, תלך ברגל. אמר לו, מה, אבל ייקח לי יומיים. אמר, אז מה, קשה לך? אז אתה משלם את הנסיעה בשבילך, לא בשביל אבא שלך. אתה צריך, אתה רוצה לנסוע, אתה יכול ללכת ברגל, לא היה לך כסף. מלמופט, נכון? מולמופט, מולמופט, איך אומרים? איך אומרים בחינם? מולמופט, זה אמנון מכיר, זה מולמופט. מולמופט. זה, כן, בדיוק. הלאה. הלאה, רבותיי, הלאה. אבל בסדר, אז לא נבין את עצמנו לא נכון. עכשיו כנראה, חכם, אתה צודק, כנראה שפה היה מישהו שיעשה את זה במקום מרדכי. היה מרדכי אומר לאחשוורוש, תשמע, עם כל הכבוד לכבודו, אני אשים מישהו במקומי פה, תן לי ללכת להרביץ צורה ברבים. לכן פרשו ממנו חלק מהסנהדרין. היה ויכוח כנראה אם צריך אותו או לא צריך אותו. אז אשרי מי שעמה לא בתורה, אשרי מי שלא... עד שבן אדם הגיע לגדולה, אתה רוצה שיהיה לך כולם של בת שלכם? זה לא מאוד קשה. למה? משתתק. כאילו זה היה תיקון למה שהוא היה. מה עשה לי בן ימיני? טוב, אני חושב שבסוף הם הבינו שבסוף זה היה הצלה. נכון, עדיין. אומרת הגמרא, בואו נראה בזריזות. ומתנות לאביונים, אני קורא בזריזות, מכירים זה הגמרא הזאת. תנא רב הספר משלוח מנות איש לרעהו, שתי מנות לאדם אחד, מנות איש לרעהו, מתנות לאביונים, זה שתי מתנות לשני בני אדם. רבי יהודה הנשיא שלח לרבי הושעיה, אטמא דאיגלה טילטה, איגלה טילטה, יש אומרים שלישי לבטן, כל השלישיים חשובים.
וגרבא דחמרא, שלח לקיימת בנו רבנו, ומשלוח מנות איש לרעהו, ומתנות לאביונים. תראה כמה הבאת לי כל כך הרבה, יצאת בזה חובה שתי המצוות. רבא שדר ללמרי ברמר, ביד הדאבאי מלאיה, טסקה דקשבה, סק מלא תמרים. ומה לקסה דקימחה דאבישונה, הבינו מלא קמח של חיטים מיוחדות שנתייבשו בתנור, קמח שלהם מתוק, אתה יכול להכין איתם בקלאות. אמר לאביי, אשתה אמר, מרי ברמר, ככה רבא שלח את זה למרי ברמר, ביד של אביי. אביי אומר, אני יודע מה יגיד לי עכשיו מרי ברמר, היא חקלאה, מלכה ליאבה, אם הבן כפר נהיה מלך, דיקולה מצווארי לא נחית. הוא עכשיו, אני אביא לו את המשלוח הזה מרבי, מרבא, הוא יגיד, תראה, רבא נהיה איש עשיר, ומה הוא מביא לי עכשיו? תמרים וקמח. הנה, תראה, הכפרי, גם כשהוא נעשה מלך, הוא נשאר ככה פשוט. איך אתה שולח לי דברים כאלה פשוטים? אומרת הגמרא, עד השדר לאיו, מה שלח לו מרי ברמר, מלא טסקה דזנגבילה. זה חריף, נכון? ומה לקסה דפלפל להריכתה. זה שולח לו קמח לבקלאות, שולח לו תמרים. רגע, לא. וזה שולח לו דברים מתוקים. תמרים, קמח מתוק של בקלאות. זה שולח לו כך פלפל חריף. אמר אביי, אשתה מאמרמור, אנא שדרה לחוליה, מיני מתיקה, והוא שדר לי חורפה. אז הוא היה שליח, הוא אומר, אני אחטוף מפה, אחטוף מפה. אמר אביי, כי נפקה מבמור, אביי סבנה. תסבע. וכמעט לאטם קריבו לי שיטין צאה, 60 צלחות, ושיטין מיני כדרה, אה? ואחלה באון שיטין פלוגה, אכלתי מהכל, וצעד בישולה בתראה, הקינוח, מה הביאו לקינוח? הרבי אמנון, זה כמו בוחרים. בוחרים, אוכלים בשר, כן, בקינוח, אם תביא לו בשר, הוא גם יהיה מבסוט. יודעים לאכול בשר. תראה בקינוח מה הביא לו לאכול? צלי כדרה, זה לקינוח. בוא לו, אכלת טוב? 60 צלחות הביא לו. לקינוח הביא לו צלי. בא אלה מקסיה, אומר, ורציתי לאכול את הצלחת אחריי. למה הצלחת שלהם הייתה עשויה מלחם? גם את הצלחת. אמר אביי, היינו דאמרין שקפין עניה ולא ידע. לא ידעתי כמה אני רעב. אינמי רווחה לביסומה שכיח. יש תמיד מקום בבטן לדברים טעימים. זה כמו ילד, אמא קוראת לו, בוא חמוד, בוא תאכל, הכנתי שניצל. אמא, אני לא רעב. פתאום הוא רעב, במבה טורף אותה. איך אתה לא רעב? בשביל זה אני רעב. רווחה לבסימה שכיח. אבל זה לא הפירוש הפשוט. המפרשים מסבירים, מה זה 60 צלחות? 60 הם המלאכות, מה זה 60 צלחות? אתה רואה מדמיין את הבאי תוכן 60 צלחות? אומר, הוא הגיע לשמה וגלגלו איתו בתוך הסעודה 60 מסכתות. כל המסכתות, יש לנו 60 מסכתות. הוא אומר, התחילו לגלגל איתי את כל 60 מסכתות, מברכות, לשבת, עירובין, שקלים, נידה, יבמות, מסדר נשים, מסדר, כל 60 מסכתות. הוא אומר, כל כך היה טעים, כל כך היה כיף, רציתי לאכול הצלחות. רציתי להיכנס עוד ועוד, לא להשאיר שם. זה 60, זה היה סעודת פורים שלהם. בואו נזדרז, בואו נזדרז. אביי ברבים ורבי חנינא ברבים מחלפי סעודתי ולהדדה. אמר רב המחי אביניש לביסומה בפוריה. עד אלו ידע בן ברוך מרדכי אל ארור המן. יש אומרים לביסומה, מה הכוונה? לביסומה זה לאכול מיני מתיקה, לא דווקא ביין. ויש אומרים שישתה יותר מלימודו ואישן. והנה באביה הגמרא, פה הגמרא מביאה, תתבשם עד שלא ידע בן ברוך מרדכי אל ארור המן. צריך להיות שיקור כלות. מה המשך? רבא ורבי זרה עבדו סעודת פורים ביד הדדה. בתר די בסום. קם רבא ושחטה לרבי זרה, רבא היה מזל מאדים, קם ושחט את רבי זרה. למחר ראה אותו מת, באי רחמי עלה ואחיה, ביקש רחמים עליו, והחיה אותו. שנה אחרי זה אומר לו, אולי תבוא אליי גם השנה לסעודת פורים, לתימור ונאבי סעודת פורים בעד הדד, אמר ללב כל שעתה ושעתה, מתרחיש ניסה. גם כאן מפרשי הגמרא מביאים עשרות פירושים, שזה לא היה כפשוטו, לא שחד אותו כפשוטו, אלא כל מיני פירושים מפירושים שונים. יש אומרים שחטה מרוב שתיית יין כמעט יצא נשמתו. יש כמה פירושים בזה. בכל מקרה, מכאן מביאים הרבה מהפוסקים ראיה שלא היה, לא צריך לשתות עד בלידי, ממש דקה אחת, כי אני מסיים רק את העניין.
רב אשר ויתיב לפני רב כהנא נגע ולא עטו רבנן. נהיה מאוחר ולא הגיעו חכמים. אמר לה, מה איתה, מה לא עטו רבנן? דיל מטרידה בסעודת פורים. אמר לה, ולא אבא אפשר למיכל באורתא, תאכלו בלילה. אמר לה, לא שמעת למור עד אמר רבא, סעודת פורים שאכלה בלילה לא יצא ידי חובתו. אמר לה, ככה אמר רבא. אמר לה, תמה נמיני 40 זמנים. תראה, שמע הלכה 40 פעם. ודמי לכמן דמנח בכיסא. ברוך אדוני אל העולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר. תודה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ורבי בנים תורה ומצוות שנאמר. תודה רבי תמאס, כה יגדיל תורה ויאדיר. איזה זמן